תודה רבה לך, שמעון. אנחנו עם המשדר המרכזי, אנחנו מתחילים. שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. אנחנו פותחים הערב עם המראות המרגשים של מטס ההצדעה המשותף של חיל האוויר הישראלי יחד עם חיל האוויר הגרמני ליד מחנה הריכוז דכאו לזכר קורבנות השואה, ומעל שדה התעופה שליד מינכן, זאת לזכר 11 הספורטאים הישראלים חללי הטבח באולימפיאדת מינכן ב-1972. מדובר במטס הצדעה ראשון למטוסי חיל האוויר הישראלי והגרמנים. הנה הכתבה של חגי סימנטוב. מטס כבוד של חילות האוויר של ישראל וגרמניה מעל מחנה הריכוז דכאו. המטס זיכרון לעתיד נערך לזכר קורבנות השואה ולזכרם של 11 הספורטאים הישראלים חללי הטבח באולימפיאדת מינכן ב-1972. המטס לזכר הספורטאים הישראלים חלף מעל נמל התעופה של מינכן. את המטס הוביל מטוס הנחשון, ואיתו מטוסי F-16 ושני מטוסי יורופייטר גרמנים. מפקד חיל האוויר האלוף עמיקם נורקין ומפקדת הטייסת הראשונה של חיל האוויר סגן אלוף ג' הטיסו את הנחשון, ומפקד חיל האוויר הגרמני הטיס את אחד ממטוסי החיל שלו. אני זוכר ולא שוכח, ואני מודע לאחריות שמונחת על כתפינו, אמר מפקד חיל האוויר. In my mind, I see those families were erased from the face of earth so savagely during the war. The Jewish culture, which was bitterly demolished, and the atrocities in this camp. I remember it all, and not for a moment will I ever forget. לאחר המטס בשמי גרמניה, נערך טקס זיכרון במחנה דכאו. בטקס השתתפו שרת ההגנה הגרמנית, שגריר ישראל בגרמניה ומפקדים מחילות האוויר של שתי המדינות. יחל ישראל אל אדוני, כי מדיני החסד והרבה עם עובדות, וכו יפדע את ישראל. מכל עבודותיו. מטוסי חיל האוויר טסים מעל אדמת גרמניה הארורה, מדגישים שוב את הנס של תקומת מדינת ישראל. אכן, זיכרון לעתיד. עיקרון לעתיד ועם הפנים קדימה מרגש. אנחנו עם עוד יום של מתיחות ביטחונית בדרום, כשטרור הבלונים נמשך מהבוקר, פרצו 39 שריפות בעוטף עזה ובדרום הארץ כתוצאה מבלוני התבערה שנחתו במקום. בסדרות נחת בלון תבערה בחצר בית וגרם לנזק קל. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה מצטרף אלינו. נראה שתקיפות צהל בעזה לא ממש מרתיעות את חמאס. נכון, התקיפות הללו לא מרתיעות את חמאס, ולכן בא ראש הממשלה לפני כמה דקות ומדבר בצורה הכי ברורה שישנה, דין רקטה בעזה כדין רקטה במקום אחר, ודין יירוט שיהיה במקום כזה ואחר יהיה כדין יירוט בכל מקום אחר כולל בעזה. ומדבר נתניהו בצורה מפורשת, אנחנו ניסינו כל הזמן את שיטת ההרגעה וראינו את זה באמת לאורך כל הדרך. וייתכן, אומר נתניהו עכשיו בצורה מאוד עדינה, זה כבר לא התלהמות ששמענו עליה לפני כמה חודשים, שיהיו עכשיו אנחנו פנינו למלחמה, פנינו לסבב, אלא ייתכן, אומר נתניהו, שיהיה סבב, יהיו סבבים. ואכן באמת, בגלל העובדה, בשל העובדה שאנחנו לא יודעים לשים את ידינו על הנקודה המדויקת, ובשל העובדה שצהל היום מסתכל על כל המצב המרחבי, כולל זה הסיפור עם מצרים שמתווכת בינינו לבין הסודנים, כולל ארצות הברית שמבקשת מאיתנו לרסן את העסק גם מבחינתנו, ואתה רואה ושומע שלמרות שצהל מגביר את התקיפות, מגביר את איכות התקיפות, רק הלילה פגעו בלמעלה מ6 מנהרות תת-קרקעיות. זה לא איזה עמדה של חמאס שאפשר לשקם אותה בפרק זמן של שעה-שעתיים. זו מנהרה שנבנתה בפרק זמן של כמה חודשים, לעתים כמה שנים, כמה שבועות,
לוקח לבנות עמדה, כמה שנים לוקח לבנות מנהרה. אותם פוצצו. נכון, לפי שהחמאס אין פתרונות, הוא מבין את הצד הישראלי שרוצה שקט, ולכן הוא מרים את סף הדרישות שלו. למשל, דוגמה, הוא אומר, לא מספיק לי הכסף הקטרי. הסיפור הוא בהחלט מורכב, כן. אנחנו נידרש לעוד כמה ימים, ייתכן סבב, ייתכן סבבים, בסופו של דבר אני יכול לאשר לך או להבטיח לך שאנחנו לא ניגרר למלחמה, לפחות לא בחודש וחצי הקרוב, ותוכלי להסתכל על לוח השנה ולהבין למה. כן, כשכרגע הטרור הבלונים הזה נמשך, קובי פינקלר, תודה רבה לך, נשיא המדינה, ראובן ריבלין מסייר היום בעוטף עזה, הנה הדברים שאמר. רק ידע חמאס. הדברים האלה הם לא משחק, ואנחנו לא רואים אותם כמשחק. ויגיע רגע שבו הם יצטרכו להחליט. אם הם רוצים מלחמה, הם יקבלו מלחמה. כן, ועכשיו אנחנו איתך, ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים. האם בחמאס הם מבינים שהם לא יקבלו את מה שהם דרשו ממדינת ישראל? חמאס כבר טוענים בשעות האחרונות שנודע להם שרשימת הדרישות המוגזמת מאוד שלהם, גם בלשון העיתון הלבנוני אל אחבר, רשימה מוגזמת, לא תענה. לצד זה צריך להוסיף את הרושם שהמאמצי התיווך של המשלחת המצרית עולים בתוהו, תחנת הכוח של הרצועה המושבתת מהבוקר, מה שאומר שגוברים הסיכויים להידרדרות נוספת. החמאס דורשת מספר דרישות כמעט בלתי אפשריות, בין השאר, הגדלת המענק ל-200,000 משפחות, לא רק ל-100,000, מה שאומר $200 מיליון בשנה, עלייה של פי שתיים, פרויקטים של חשמל, מים, קו חשמל נוסף, הפעלת תחנת הכוח מכעת בגז, יבוא וייצוא חופשי של כל הסחורות, ללא שום איסור ישראלי, מעברים פתוחים תמיד, גם מעבר כרם שלום פתוח תמיד, ישראל לא תסגור אותו, 100,000 היתרים לעבודה בישראל, מרחב דייג קבוע של 20 מייל ועוד כהנה וכהנה דרישות. שברקע יש איזשהו ניסיון של המצרים לתווך לרגיעה? המצרים שאתמול כפי הנראה נכשלו במאמצים ייכנסו גם בשעות הקרובות פעם נוספת, ולכן כבר חמאס מקדימה ואומרת שכפי הנראה הם חוזרים בידיים ריקות. אתמול הישיבה הייתה מתוחה מאוד, היא נמשכה 8 שעות. יש שמועות לא בדוקות שמחמוד הזהר מהחמאס אפילו החרים אותה. הפלגים לא פגשו את המצרים, אלא רק יחיא סינואר ואנשיו. גם העיתון אל אחבר, כמו שאמרתי, מציג את הדרישות האלה כדרישות חריגות בהיקפן. מה שאומר שכעת הכסף הקטרי הוא כבר לא בלם, חמאס מעלה את המחיר, מחיר השתיקה כרגע עולה פי שתיים, התיאבון גדול מאוד. ברקע שיחות בין אסמאעיל הנייה לזיאד נחלה מהג'יהאד האסלאמי וגם לג'וואד זריף מאיראן. בהקשר צריך לומר, חמאס הולכת בסוף השנה לבחירות. יחיא סינואר, אחד האנשים שרוצה לשמור על מקומו, הוא לא זוכה לתמיכה הקטרית, כן. זוכה לה רק, למשל, חלד משעל, מה שאומר שסינואר חייב להביא הישג משמעותי בדמות פריצת המצור. הנה הדילמה של סינואר, להרים את הלהבות, אבל לשמור אותם בגובה, שלא יגרור את צהל פנימה. כן, לא ברור לאן הם חותרים עם ההיקף הזה של הבלונים מדי יום, אבל עניין נוסף איתך, ברוך, גם יחסי הכוחות ברמלה, בתוך הפתח, מתעררים לאור אותו הסכם שלום בין ישראל לאיחוד האמירויות. נכון, אפילו הסתבכות מסוימת בין הרשות הפלסטינית לבין הליגה הערבית. שימו לב מה קורה פה בזמן האחרון. אבו מאזן דרש כינוס חירום של הליגה הערבית כדי לפסול או להתנגד להסכם השלום בין ישראל לאמירויות. הליגה הערבית לא עונה לאבו מאזן, יתרה מכך, מוסא אמר שהיה בעבר ראש הליגה, אפילו קורא למדינות אחרות ללכת בהתאם. זה עוד לפני שהפלסטינים מתבשרים הערב על הסכם נוסף כפי הנראה עם סודן. אנשיו של מוחמד דחלן, אחד האנשים הקרובים לאמירויות, שכבר דיברנו על כך שאתמול שלשום אמרו שהמדיניות הפלסטינית איננה נכונה, הנה מגיע סמיר משראוי, קרוב מאוד למוחמד דחלן, מפנה אצבע מאשימה לאבו מאזן כמי שאשם בנרמול בין ישראל לבין מדינות ערב. הוא קורא לג'בריל רג'וב בתואר גמד, מי שמנסה להכפיש את ג'בריל רג'וב, ובזמן שאת רואה את מחנה מוחמד דחלן, מביע הערכה לכיוון המחנה של האמירויות. הנה ג'בריל רג'וב מהצד השני, מכנס מחר ליד עמק שילו את כנס המחאה בין כנס האחדות בין הפתח לחמאס, אותו כנס שאמור היה להתקיים בעזה, כן. אבל נדחה. אנחנו רואים שהרשות הפלסטינית מאבדת נכס נוסף בדמות התמיכה מהליגה הערבית, ואפילו מזהים ברמה לסדקים ביוזמה הערבית. זהו ההסכם שאותו רצתה הרשות הפלסטינית למנף מול ישראל.
ברוך, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. עכשיו אנחנו לעדכוני הקורונה, נתונים מוסיפים להיות מדאיגים, למעלה מ-1,660 נדבקים בנגיף, הובחנו אתמול 5 נפטרים מהנגיף מאז חצות, מספר החולים הקשים עומד על 410, שר הבריאות יולי אדלשטיין אומר היום כי שיעור הנדבקים לא יורד ומדובר בנתון מדאיג, כל אמצעי הטיפול במגפה על השולחן ואנחנו בודקים את כל האפשרויות כך לדבריו, על אלה ביטון רוזן כתבנו, לצד הנתונים המדאיגים האלה, משרד התרבות מודאיג, הודיע אולמות התרבות ייפתחו בספטמבר. כן, אז משרד הבריאות ביחד עם משרד התרבות למעשה היום מסכמים על פתיחת אולמות המופעים ואולמות התרבות החל מהראשון לספטמבר שמסתמן כתאריך בעייתי מאוד בכל הנוגע להתמודדות עם נגיף הקורונה, כמובן שלצד פתיחת שנת הלימודים. אנחנו היום באמת מדברים עם בכירים במשרד הבריאות שאומרים הכל בסדר, לצד הדיבורים היפים על החזרת השגרה, פתיחת השמיים, פתיחת שנת הלימודים ועוד דיבורים על החזרת המשק לפעילות מלאה, אנחנו בעצם מרגישים ויודעים שלפי הנתונים הקשים אין מנוס מללכת לסגר. כל הדברים האלה לא מתכנסים בד בבד ביחד עם מה שאומר הממונה על התפשטות נגיף הקורונה, פרופסור גמזו, ובטח לא מה שאומר היום המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור גרוטו. שניהם שוב ממשיכים באותו קו, למעשה לפתוח כמה שיותר לצד הגבלות כאלה ואחרות, כן. כאשר אנחנו היום מדברים על 705 נפטרים במדינת ישראל, 117 חולים מונשמים ו-404 חולים במצב קשה. חשוב להזכיר, כמו שפרסמנו אתמול במהדורה, יותר מ-50% מהחולים הקשים במצטבר שהיו במדינת ישראל, הם נפטרו. היום שוחחנו עם פרופסור רוטשטיין, מנהל בית החולים הדסה עין כרם, שאמר כמה דברים בהחלט מעניינים. בואו נקשיב. כן, אנחנו מיד נשמע את הדברים, אולי תן לנו איזשהו תקציר לדברים שאומר כן, לך פרופסור באמת, רוטשטיין. כן, אז באמת פרופסור רוטשטיין היום בעצם טוען בריאיון שלקראת הימים הנוראים שאנחנו עתידים להגיע אליהם מ-א' תשרי, אנחנו יכולים להגיע למצב בו המערכת הבריאותית תצא מכלל שליטה. בואו נקשיב. מהמצב הקיים ומהמצב שאנחנו נמצאים בו, אנחנו יכולים להגיע למצב שבו הממשלה יורם אמר שהיית צריך להכניס את גמזו קודם. מה שאני כל כך לא אוהב, אני כל כך נגד, אבל לא התייחסנו לסגר כאמצעי האחרון, ויש לנו הרבה מאוד אמצעים, הרבה לפני הסגר, שאנחנו יכולים לעשות ולא עשינו, ואני חושב שזאת החמצה גדולה. מנהל מגן ישראל, פרופסור גמזו, עד כה נמצא חודש בתפקיד, אולם התחלואה ממשיכה וגוברת, להערכתך הוא פועל כראוי? אז ככה, אני חושב שהוא חושב נכון, אני חושב שהוא נתקל בקשיים בעיקר מול העברת ההחלטות במערכת שהיא דמוקרטיה, עם דמוקרטיה קשה הייתי אומר, עם אופוזיציה וקואליציה, שהקואליציה היא לא קואליציה או אופוזיציה, לא. בקיצור יש לנו בעיות פוליטיות לא פשוטות, ואני חושב שאם הוא היה מסוגל להעביר יותר מהר את המחשבות שלו, היינו במצב אחר. אבל סתם נתתי לך דוגמה. אנחנו ירדנו במספר הבדיקות ל-12,000 בדיקות אחרי שראש הממשלה לפני חצי שנה כבר אמר שאנחנו רוצים להגיע ל-50 ו-60 ול-100,000 בדיקות ולעשות אותם לאנשים הנכונים כדי לפוס את המדביקים ולדקה את המחלה. מה עשינו? מי אלה בכלל ה-12 שנבדקו? האם זה האנשים כן. שמדביקים? גם כי אנחנו בודקים את האנשים הלא נכונים ולא במספר הרצוי. פרופסור רוטשטיין, תודה רבה ששוחחת איתנו, שיהיה לך המשך ערב נעים. כן, את הדברים האלה הוא אומר לך, אם אנחנו, והיום שוב מתכנסת ועדת החינוך לקראת החזרה למערכת הלימודים, גם בעניין הזה הם מחליטים להחליט שלא להחליט, כלומר לחכות ל-1 בספטמבר ולראות מה קורה אז, בנוסף יש איזה שהן עוד הקלות נוספות? אז למעשה יש הקלות בכל התחומים מלבד כל מה שקשור לדת, בפרט לדת היהודית. היום פרופסור גמזו אפילו מגדיר את זה היטב באחד מהדברים שהוא נושא, והוא בעצם אומר אני מרוצה מהתחלואה במגזר הכללי, ככה הוא קורא לה, המגזר הכללי, מלבד המגזר החרדי והמגזר הערבי. בואו נצפה בדברים. אנחנו יחד עם משטרת ישראל מתחילים מבצע אכיפה על ההתקהלויות בכל הארץ זה יהיה. אז משטרת ישראל אומרת לי, רוני, מה זאת אומרת מבצע? אנחנו עושים את זה כל הזמן.
לא, אנחנו נעשה עליית מדרגה. חייבים להגדיל את האכיפה. הציבור רוצה את זה מאיתנו. הוא לא מסתכל עלינו בצורה רצינית, שהוא רואה שיש הנחיות, ובסוף הכל משתוללים ולא מתנהלים כמו שצריך. כן, אלל, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה יתארח כאן השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו בעקבות חתימת הסכם השלום עם איחוד האמירויות. עוד ועוד מדינות מראות נכונות לקיים נורמליזציה עם ישראל. היום הייתה זו סודן שאמרה כי אין סיבה להמשיך את העוינות בין סודן לישראל. ראש הממשלה נתניהו התייחס להודעה ואמר, ישראל, סודן והאזור כולו ירוויחו מהסכם השלום ויוכלו לבנות ביחד עתיד טוב יותר לכל עמי האזור. הלל, אנחנו שוב עם העדכון שלך. אומר, כאמור, היום ראש הממשלה נתניהו, עוד נעשה את הנדרש כדי להפוך את החזון למציאות. כן, אז זה בעצם מפץ חיובי מדיני קורה בימים האחרונים במדינת ישראל, שאותו מוביל ראש הממשלה נתניהו. אפשר באמת להעביר ביקורת ולא מועטה על התנהלותו של ראש הממשלה, אבל בנושא הזה פשוט צריך להגיד שפו. היום סודן מודיעה שגם היא חפצה בנורמליזציה עם ישראל, לרבות חתימה על הסכם שלום. סודן מצטרפת לעוד מדינות כמו בחריין שהוציאו הודעה דומה, כמובן כמו עם האמירויות שיש כבר סיכום כזה ואחר, ועוד מדינות כמו אומן, אולי סעודיה שמדברים עליהם, כן. שלמעשה כולן מבקשות לעשות איזשהו נרמול עם היחסים עם ישראל, מדינות ערביות מוסלמיות, וכל זה בלי לוותר על שעל ממדינת ישראל. מדובר פה במהלך מדיני חסר תקדים שעד כה לא זוכה לחיבוק כל כך אוהד, ודאי מהשמאל הישראלי. כשברוך באמת במפרץ נמשכת התמיכה בהסכם השלום הזה. נכון, תמיכה משמעותית, נראה מיד ביטוי לזה. צריך גם לדבר על הגינויים. היום הסעודים מזהירים סלש מגנים את ההתקפות מצד אבו מאזן והפתח על הסכם השלום. מסר של זעם כזה גם עבר מהמצרים לאבו מאזן, עד כדי כך שכבר ראש הממשלה הפלסטיני מנסה קצת לצנן את הרוחות ולהוריד מהגינויים. במפרץ, גם בסעודיה, לא מעט גורמים, באים אנשי ציבור, לא רק פרשנים או בלוגרים, כותבים ומדברים בעד השלום הזה עם ישראל. אפשר לראות ביטוי נדיר לכך בדברים בחזון שמציג דחי חלפן. דחי חלפן היה מפקד משטרת דובאי כאשר חוסל מבחוך באותו מלון, איש החמאס שחוסל במלון, ולכן דחי חלפן מוכר בכל בית בישראל. שימו לב איך הוא מציג את החזון שלו לגבי השתלבותה של ישראל במזרח התיכון, לא פחות. בבקשה. ישראל והישראליים הם من هذه الارض وليس من مثلا من كاليفورنيا ولا مثلا من يعني اراضي في الشرق او في الغرب هم من نفس الاراضي التي نحن نعيش عليها حتى نتكلم عن تطبيع لابد ان يكون تطبيع شعبي وليس رسمي فقط لان اذا كان على مستوى القيادات والمسؤولين لا يكون تطبيعا صحيحا علاقات وتطبيع بين الشعوب نحن ما نسعى اليه حقيقه يعني ان أجال الأجيال القادمة تعيش في إسرائيل وفي دول الجوار العربي وحتى الدول العربية البعيدة أنا أكد لك أن الإسرائيلي سوف يستشعر بأن ليست فقط تل أبيب عاصمته ولكن كل الدول العربية عواصم لهم إسرائيل يعني أنا يوم الأيام حقيقة يعني يمكن ذكرت أن لماذا لا تكون يعني عضوا في جامعه الدول العربيه وهذا بدل ما تكون جامعه الدول العربيه تكون يعني دول الشرق الاوسط كان من اخونا كان اوكي كجودل التميخه باسكم السلام جودل الاخزبه ايت يمر هالم بعكار الغرب لاور اليديه على السودان برشوت الفلسطينيه بفتح ורצועת עזה, כבר דיברנו עליה קודם, מערכת מאוד מאוד לא יציבה לעומת ההישגים הישראליים הבולטים ביותר. כן, בהחלט שנה מדהימה, כמה שנים מדהימות של ישראל בחזית הזו. הלל, אנחנו רוצים להספיק גם איתך עדכונים פוליטיים. שר הביטחון בני גנץ תוקף היום את נתניהו, שהוא לא היה חלק מאותו הסכם נרקם, לא היה חלק בקבלת ההחלטות, ולמעשה הוא גם אמר, אני לא מדליף, אני לא מבין למה לא, כן, לא, אז, למה לא שותפתי בהחלטה. אז שר הביטחון בני גנץ היום באמת מתייחס לדברים האלה, גם תכף הוא נראה אותו אומר את זה בקולו. הוא אומר, אם מישהו יגרור את המערכת הפוליטית הזאת
בחירות נוספות, זה לא יהיה אני. יתרה מכך, מחר בבוקר ועדת הכספים תתכנס בכדי לאשר את הקריאה השנייה והשלישית של החוק בעצם לתחיית אישור התקציב ב-100 ימים, החוק שלמעשה יכול לדחות את הבחירות שאנחנו מריחים אותם. ככל שהמערכת הפוליטית מזהה את הבחירות הולכות וקרבות, אנחנו מדברים על יום שני הקרוב, כך גם הבכירים במערכת מתבצרים בעמדותיהם. זאת אומרת, שאם אנחנו ביום ראשון בלילה נראה את המערכת הפוליטית נלחצת ומסע ומתן מתפוצץ, אנחנו לא נהיה מופתעים. היום גם ראש הממשלה נתניהו וגם שר הביטחון התייחסו לאפשרויות האלה. בואו נראה. לשמאל ולרבים בתקשורת קשה לראות ראש ממשלה ישראלי מן הימין שמביא שלום אמת, שלום תמורת שלום, ולא שלום תמורת שטחים או כל דבר אחר. אז ממציאים פייק ניוז. אבל מה לעשות? יש עובדות. ישראל לא נתנה, בניגוד לטענות בשמאל ובתקשורת, הסכמה כלשהי לעסקת נשק כלשהי בין איחוד האמירויות וארצות הברית. להפך, ארצות הברית גם הבטיחה וחזרה והבטיחה שבכל מצב היא תשמור על היתרון האיכותי של ישראל. אלא הוא. נכנסתי לממשלת האחדות הזו תחת ההסכם לא בשביל לעבוד אצל נתניהו, לא בשביל לדאוג לנתניהו, אלא בשביל לשרת את מדינת ישראל. אני מתכוון לעשות את זה למרות כל הטריקים והשטיקים שמסתובבים בסביבה הזאת. אין לי כוונה שלרגע ישראל לא תהיה הדבר שהכי מעניין אותי בתוך הסיפור הזה. ומי שרוצה להעמיד את האינטרסים שלו מול האינטרסים של המדינה ולגרור את המדינה הזאת לבחירות שרק לפני 3 חודשים ניסינו לא לשחזר אותם, זה יהיה חמור מאוד. לדעתי החברה לא תסלח לו, ובצדק. אני מבטיח לכם שזה לא יהיה אני. כן, אלאל, אנחנו רוצים להספיק עניין נוסף איתך, סיפור שאתה מלווה כבר תקופה. חוק החרם, שר האוצר ישראל כץ מחליט ללכת איתו עד הסוף. אז בשורה בהחלט משמחת, בעקבות פניית חדשות 20, בעקבות הפרסום שלנו, חוק החרם בעצם היום נחתם על ידי שר האוצר. חשוב להזכיר, חוק שעבר כבר בשנת 2011, אבל עד היום למעשה לא נכנס ולא הפעילו אותו בגלל בירוקרטיה, והיום באמת שר האוצר משתמש בסמכותו ומחיל אותו. מה שחשוב באמת להסביר לצופים שלנו, ארגונים כמו אמנסטי, כמו הטלוויזיה החברתית שקוראת לחרם על מדינת ישראל, מקדונלד שמסרבים לפתוח למשל סניפים ביהודה ושומרון, כל המקומות האלה לא יוכלו לקבל לא מימון ממשלתי, ולרבות לא יוכלו לעבוד בשיתוף פעולה, כל עוד באמת שר האוצר יבחר להפעיל את זה. חשוב להגיד מילה טובה באמת לישראל כץ, שגם בראיון בחדשות 20 אמר, מהרגע שפניתם אליי, הנחיתי את בכירי המשרד לפעול למען העניין הזה. זאת בשורה בהחלט משמחת הערב. אנחנו נמשיך ונעקוב עד אשר החוק הזה הלכה למעשה יופעל, וכל ארגון שיקרא חרם על מדינת ישראל לא יקבל שקל מהקופה הציבורית. כן, אז בוא נשמע באמת דברים שהוא אומר היום בעניין הזה. חתמתי הרגע על תקנות החרם שמאפשרות למנוע מכל מי שתומך בחרם על מדינת ישראל, הטבות, השתתפות במכרזים. אני אבדה וידאג להפעיל את זה נגד כל גורם שינסה להחרם את ישראל או יקרא להחרמת ישראל, לא ישתתף, לא יקבל ויוחרם על ידינו. כן, תודה רבה לך ילל, תודה רבה לך גם ברוך, ועכשיו מצטרף אלינו השר לביטחון הפנים וחבר הקבינט המדיני-ביטחוני, אמיר אוחנה, שלום ערב טוב. שלום ליטל, שלום לצופים. ביקרת את שוטר משמר הגבול שנפצע בפיגוע אמש. האם אנחנו עומדים בפני איזשהו גל טרור לאור הסכם השלום עם איחוד האמירויות ומורת רוחם של הפלסטינים להסכם הזה? כן, כמה אירוני זה שכשפורץ שלום עם מדינה ערבית, אז הערבים פה באזורנו מחפשים לחרחר מלחמות. אני לא יודע להגיד לכם אנחנו בפני גל של טרור, אבל בהחלט מה שהיה אתמול זה אירוע טרור. ביקרתי הבוקר את הלוחם, מם נקרא לו לצורך העניין, בחור בן 19 שלפני חודש סיים את הטירונות שלו, סיים במגב כמצטיין. ואם נראה את הסרטון, אני לא יודע אם מראים אותו, אבל מי שרואה את הסרטון מבין היטב את, איך ההצטיינות שלו באה ידי ביטוי. הוא תפעל את האירוע הזה בזמן C, באופן יעיל, אפקטיבי. מחבל הרוג, כן. הוא פצוע לשמחתי קל, אני חושב שאם הוא לא ישוחרר היום, בוודאי ישוחרר בימים הקרובים.
כשאירועי הטרור האלו באמת לא מגיעים רק מכיוון הרשות הפלסטינית, אנחנו כבר למעלה משבוע עם טרור הבלונים מכיוון רצועת עזה, רק היום למעלה מ-20 שריפות בעוטף עזה ובדרום הארץ. איבדנו את ההרתעה מול חמאס, ואת זה צריך לומר אחרי הפצצות של צהל כמעט כל לילה בעזה. אז כן, קודם כל ההפצצות הללו שאת מדברת עליהן בעצם מרעננות את ההרתעה. אגב, זו משוואה חדשה. אנחנו מתייחסים לירי עפיפונים ובלונים, או סליחה, להעפת עפיפונים ובלונים, כמו אל ירי רקטות. כן. וחמאס משלם בנכסים מאוד משמעותיים בשבילו, אבל זה לא אומר שאנחנו במצב טוב. ההתגברות של אירועי הטרור הללו הביא אותי לקיים הערכת מצב השבוע ביום ראשון בסדרות, יחד עם כוחות הביטחון, גם צהל, אבל גם בוודאי ממלא מקום מפכ"ל משטרת ישראל היה שם, נציב שירות הכבאות והצלה, רב תפסר דדי שמחי היו שם, שניהם כוחות מאוד משמעותיים באירועים הללו בהיבטי ביטחון הפנים. כשנראה באמת שהתגובה של צהל לא ממש מרתיעה את חמאס. ולכן אמרתי, מה שאני אומר גם כאן אצלך, שאנחנו בימים הקרובים, בזמן הקרוב, נדע עם פנינו להסלמה, ואז הולכים לימי לחימה יותר משמעותיים, או להרגעה ולשקט. אנחנו, בכל אופן צהל, מדינת ישראל, שירותי הביטחון הישראלים כולם, ערוכים לכל תרחיש. מי שינסה אותנו, ימצא א', שאנחנו חזקים ונעמוד בזה, גם האוכלוסייה האזרחית וגם כוחות הביטחון, ובית שהוא ילך בדרכיו של אלה שקדמו לו, והיו כאלה. כן. הם כבר לא איתנו. כן, בוא נדבר קצת על המחלוקת בקואליציה. בני גנץ, שר הביטחון, תוקף היום את בנימין נתניהו על העובדה שנתניהו למעשה הותיר אותו מחוץ לתמונה סביב הסכם השלום, לא שיתף אותו בפרטים, הוא ידע על זה גם מהתקשורת, מאותה הודעה לתקשורת, הוא תוקף היום את בנימין נתניהו וגם מאשים אותו בגרירה לבחירות. קודם כל, אנחנו לא מעוניינים בבחירות ואנחנו עושים מאמצים מאוד גדולים, חרף קשיים, אני חייב להגיד לך, מאוד משמעותיים שמערימים עלינו מהצד השני, שלא ללכת לבחירות. אחד התנאים לאותו הסכם שדיברת עליו, שנרקם משך תקופה ארוכה, הרבה לפני כניסתם של גנץ ואשכנזי לממשלה, אחד התנאים היה סודיות מוחלטת, וכך זה אכן נשמר, ולכן זה גם הצליח. כי אם היו יוצאים הודעות ותדרוכים לעיתונאים וכו', אז זה פשוט לא היה קורה. לשמחתנו, הרגע ההיסטוריה הזה, ובאמת צריך מידה בלתי רגילה של סרקזם פוליטי, של ציניות, כדי להסתכל על האירוע הזה. עוד הסכם שלום עם מדינה ערבית, כנראה לא המדינה הערבית האחרונה, כן. בזמן הקרוב. ואנשים מתייחסים לזה כאל איזה טריק, תכסיס, ספין. אז למה לא עושה את זה קודם, כל הגאונים הגדולים? אני חושב שזה דבר גדול, הוא יכול לפתוח לא רק הסכמי שלום עם מדינות ערביות נוספות, הוא יכול לפתוח אפיקים כלכליים, בעיקר בתקופה הקשה הזאת מבחינה כלכלית, כן. בגלל הקורונה וכו', אפיקים כלכליים, אופקים חדשים שלא הכרנו. זה אין ספק בכלל, אנחנו כבר היום שומעים את סודן אומרת שהיא גם תשמח לכונן איזשהו הסכם שלום עם ישראל, אבל אני רוצה להתעכב איתך על אותן המחלוקות בתוך הקואליציה, כן. מחלוקת אחת אחרי מחלוקת שנייה, גם המחלוקת סביב אישור התקציב. כמה זמן עוד הממשלה הזאת תוכל להחזיק בצורה הזו? תראי, אנחנו אחרי שלוש מערכות בחירות מאוד קשות, יצריות, סוערות, יש שיאמרו מדממות ממש, וההחלטה של שני ראשי המפלגות, של כחול לבן ושל הליכוד, להיכנס יחד לאותה ממשלה, תחת אותה מטריה, ממשלת אחדות, היא החלטה לא קלה. כדי שהיא תתקיים, אותה ממשלת אחדות, אין צורך רק בהסכמים וניירות, יש צורך ביחסי אמון. ולצערי, אנחנו לא רואים את זה. לא רואים את זה ברמה היומיומית. זה לא עובד טוב. צריך להגיד את האמת. כן. כמה זמן זה עוד יוכל להימשך? אם זה יימשך כך, לא עוד הרבה זמן. אם שני הצדדים יבינו שצריך לתת אמון זה בזה, שצריך לעבוד יחד, ולא כאופוזיציה בתוך הקואליציה. אבל כחול לבן מצידם טוענים, ובצדק הליכוד לא עומד בהסכמים שלו. לא, סליחה, עם כל הכבוד, יש שני צדדים לריקוד הטנגו הזה, שניהם צריכים, כמו שאמרתי, ללמוד לעבוד יחד. לנו יש ביקורת, להם יש ביקורת. אבל בסופו של דבר, או
שנלך לבחירות ונפרק את העסק. אני לא חושב שזה התרחיש הרצוי, בוודאי לא מבחינת כחול לבן, שלפי כל תרחיש אפשרי, לפי כל סקר אפשרי, נמחקים, נחלשים, הופכים ללא רלוונטיים. ואני חייבת גם לשאול אתכם, באמת דיברנו על אותו הסכם שלום עם איחוד האמירויות, תוכנית החלת הריבונות עוד על הפרק, להאמין לכם או להאמין לאמריקנים? על הפרק, על השולחן, אנחנו חושבים שזה הדבר הנכון לעשות, ומעולם לא הורדנו אותו. החלת הריבונות הישראלית על יהודה ושומרון עומד בבסיס הערכים של הליכוד, פעלנו לשם כך, נמשיך לפעול לשם כך, וגם אם זה יתמהמה, זה בו יבוא. מתי תכריז על זהות המפכ"ל החדש? אני רציתי לעשות זאת כבר בתום 30 הימים מאז שאמרתי שעשה זאת. לצערי, מאז חלו התפתחויות במישור הפוליטי שעלולות, כמו שאמרת קודם, להביא אותנו לבחירות, ובכל אופן יש דיונים בין הצדדים, מסעים ומתנים כאלה ואחרים, אז אני מחכה עם זה עוד קצת, אני בטוח שאחרי שהמשטרה חיכתה שנה ושמונה חודשים, כן. יתחכה עוד כמה ימים. אתה הצעת, השר אוחנה, להקים ועדת חקירה להתנהלות של מח"ש. היום אנחנו רואים את הרפורמה של שר המשפטים ניסנקורן. זה פותר את הבעיה של מח"ש מבחינתך, אזרוח מח"ש? קודם כל, לא צריך לשאול מבחינתי, צריך לשאול מבחינת הציבור. אני כשר משפטים, אחרי שבועות קצרים בתפקיד, כבר הודעתי שבכוונתי להקים ועדת בדיקה כזו. הכרתי את זה שנים רבות כעורך דין פלילי, שעסק בתחום הפלילי וראה את עבודת מח"ש. הציבור לא נותן אמון במח"ש, וזה דרך אגב ארוך שנים וחוצה מגזרים. זה לא רק ציבור יוצא אתיופיה, זה ציבורים רחבים נוספים. אחת הבעיות היא באמת הכפיפות הארגונית של מח"ש. העובדה שלמרות שב-92 החליטו להקים גוף חיצוני, עצמאי, בלתי תלוי, עד אז, אגב, המשטרה חקרה את עצמה, זה כמובן לא סביר ולא הגיוני. הגוף הזה הוכפף לפרקליטות, והפרקליטות הולכת מטבע הדברים יד ביד עם המשטרה ביום-יום. זה לא הגיוני, זה לא נכון, זה דבר שצריך באמת לבדוק אותו. לכן הקמתי ועדת בדיקה בראשות שופט. ועדת הבדיקה הזו כבר התחילה לעבוד עד שהיועץ המשפטי לממשלה, שנמצא בניגוד עניינים חריף, אגב, אנחנו בהקשר הזה חייב להגיד. כן. 72 שנה אף פעם הממשלה לא הצביעה נגד הצעת היועץ המשפטי לממשלה. מעניין. כשהיועץ אמר יש מניעה, הממשלה התיישרה. לשמחתי זכיתי להיות, כשר משפטים, זה שהוביל יותר מהחלטה אחת נגד הצעת היועץ המשפטי לממשלה, והיא עברה. בין היתר זה גם ועדת הבדיקה למח"ש. ואז היועץ המשפטי לממשלה ביחד עם בג"ץ תרפדו והקפיאו את הוועדה. מה שראינו היום זה לא רפורמה, מה שראינו זה אפילו לא פלסטר, זה כן. מרית עין, זה אחיזת עיניים. אין בזה שום דבר חדש. כן, ואולי גם התייחסות אחרונה, שאלה אחרונה ברשותך, להתעללות שאנחנו רואים בגני הילדים. היום עוד מקרה כזה של התעללות בגן ילדים. איך פותרים את הבעיה הזו? קודם כל, באמת אין מילים. כהורה לשני ילדים בני 5, הם חגגו בסוף השבוע, אז חגגנו איתם, אלה ודוד. אתה רואה את המראות ואתה שומע את הקולות, וזה פשוט מזעזע. המשטרה מתייחסת לאירועים הללו בכל החומרה. אני מקווה שגם בתי המשפט בתורם יעשו כך. אי אפשר להבליג, אי אפשר לקבל בסלחנות בשום אופן מקרים שכאלה. השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה רבה וערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד אחריה יהיה כאן חבר הכנסת אופיר כץ והתייחס להצעת החוק שלו להחמרת הענישה על המתעללות בגנים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו שוב פרשת התעללות בילדים, והפעם בגן ילדים בחולון. מספר חשודות נעצרו היום בחשד למעורבות במקרה. הורי הילדים בגן הגיעו הבוקר לתחנת המשטרה בחולון והגישו תלונה נגד עובדת בגן בחשד להתעללות ואלימות פיזית כלפי הילדים. המשטרה פתחה בחקירה, וכבר בשעות הצהריים, שעות בודדות לאחר הגשת התלונה, נעצרו 3 מהסייעות לחקירה באזהרה. מצטרף אלינו עכשיו חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. דיברנו כאן ממש לפני שבוע על הצעת החוק שלך להחמרת הענישה של אותן המתעללות. שוב אנחנו רואים את תמונות הזוועה הללו שבאמת קשה לצפות בהן. איפה עומדת הצעת החוק שלך? כן, זו הצעת חוק שאני מנסה לקדם משהו כמו שנה כבר, מאז פרשת כרמל מעודה. הצעת החוק שלי בעצם, נסביר לצופים, אומרת שכל מי שמורשעת בבית המשפט
העונש מינימום יהיה מאסר בפועל. זאת אומרת שכל מתעללת תשב בכלא, לא פחות מכך, בלי כנסות, בלי עבודות שירות ובלי מאסר על תנאי. למה אני אומר את זה? כי מאז פרשת כרמל מעודה עשיתי סקירה לראות מה, למה אנחנו מגיעים לתופעות המזוויות האלה שכל בן אדם נורמלי. אז תעשה לנו באמת סקירה של מה העונשים שמקבלות אותן התעללות. בדיוק, אז העונשים, היו הרבה מקרים של עונשים, של באמת התעללות ותקיפה בפרוטות, שהסתיימו בעבודות שירות, בכנסות, במאסר על תנאי. ללא ספק עונשים לא מידתיים בחומרה של המעשים שבוצעו, ולכן החלטתי להגיש את הצעת החוק על מנת שכל מתעללת תדע שאם היא תתקוף או תתעלל לפי החוק בפעוטות שלנו, היא תשב בכלא לא פחות מכך. אתה אומר, היא תשב בכלא כי עד עכשיו הן לא יושבו בכלא אותן מתעללות? לא, יש מקרים שממש חמורים שכן יושבים בכלא, אבל שמה היה מנעד העונשים עד עכשיו בדרך כלל על מקרים דומים כאלה? כנסות, עבודות שירות, מאסר על תנאי, כמה חודשי מאסר, אולי מקרה של שנה. לא מתייחסים לזה בחומרה הנדרשת למה שאנחנו רואים, לזוועה הזאת שאנחנו רואים. מעבר לזה שאנחנו רואים, בואי נבין רגע איפה היו הילדים האלה. ניקח את דוגמת הפרשה, את המתקפה ברמלה. קראתי את כתב האישום. משעה, תקשיבי למספרים, משעה 8:45 בבוקר עד 11:27, פחות משלוש שעות, שעתיים וארבעים, 40 מקרי תקיפה. וואו. זאת אומרת, כל 4 דקות הילדים האלה חוו מקרי תקיפה. וואו. הם היו בגיהנום. אי אפשר להסביר את זה בצורה אחרת, הם היו בגיהנום. עכשיו, אותם מקרים שאני, אותם 40, צריך להבין מה הם. זה מכות בראש, זה לזרוק עליהם דברים, זה להטיח אותם על המזרון, זה להשפריץ להם איזשהו נוזל לפנים שאחרי זה משפשפים את הידיים. נורא. מקרים פשוט מזעזעים. כל 4 דקות מקרה אלימות או התעללות בקטנטנים האלה. נורא. וזה דבר שאנחנו לא יכולים לאפשר אותו. אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לעשות פה שינוי. ובפגישה שלי עם שר המשפטים ועם משרדו, המשרד בכלל מתנגד לכל שינוי, לא רוצה לגעת. בסעיפים האלה, לא רוצה עונש מאסר בפועל מינימום. אז מה שאתה אומר לי בעצם זה ששר המשפטים ניסנקורן הוא זה שמטרפד את הצעת החוק? הוא זה שמתנגד להצעת החוק שלי. הוויכוח שלנו, משרד המשפטים מתנגד לכל החוק. הוא אומר, זה חריג מדי שלא יהיו שינויים כאלה נוספים. ואני אמרתי להם, בשביל תופעה חריגה שקורית, הילדים האלה צריכים ללכת לקבל חינוך ושיתפלו בהם. אז זה שהם מקבלים מכות, זה משהו חריג. ולמשהו חריג אנחנו צריכים לענות גם במשהו שאפילו אם הוא חריג, זה צריך להיות מענה ראוי וכמה שיותר מהר. ואחד הדברים זה החמרה בענישה, גם ליצור מידתיות בין חומרת המעשה לעונש, וגם ליצור כמובן הרתעה. אז שר המשפטים ניסנקורן מבין שצריך לעשות שינוי, אבל המחלוקת בינינו היא שאני בחוק רשמתי שהעונש לא יוכלו להמיר אותו, לא לכנסות, לא לעבודות שירות ולא למאסר על תנאי. ושר המשפטים ניסנקורן רוצה להשאיר עדיין לשופטים את האפשרות כן להמיר את זה לעבודות שירות. כן. אני לא מצליח להבין את ההיגיון, איך מי שמתעללת ביקרים לנו מכל, תלך לעבודות שירות, זה בלתי נתפס. בטח כשהנושא הזה סוף סוף עולה לסדר היום הציבורי, הפגנות ומחאות של הורים ברחובות לאורך כל השנה. ההורים בצדק, אני בקשר איתם, אני נפגש איתם, אני מדבר איתם, הם מסכנים. תחשבי שהם הם שלחו את הילדים שלהם לגיהנום, הם לא אשמים, אני כל הזמן אומר להם, אתם לא אשמים, לא יכולתם לדעת שזה מה שקורה שם. הם גם פשוט מסכנים, לא נרדמים בלילה מהמחשבה שהם שלחו את הילד לשם, והגיע הזמן לעשות שינוי, גם יישום חוק הפיקוח, גם יישום חוק המצלמות שמנעתי באמצעות ובעזרת ראש הממשלה, שהתקנתי אותו בזה, את התחייה של יישום חוק המצלמות, והיכנס בראשון לתשיעי. זה שני מסלולים, וכמובן, כמובן, החמרת הענישה, זה פשוט זועק לשמיים שצריך להחמיר. שתהיה מידתיות, שתהיה הרתעה, וגם פה אני מנצל את הבמה שלכם, לקרוא לשר המשפטים, אני מעלה את זה לראשון הקרוב, לא להוריד את זה, לוועדת שרים לחקיקה, לא להוריד את זה, וכשזה יגיע, לתמוך בזה. ולכן גם היה חשוב לנו להזמין אותך שוב ושוב, כי החוק הזה חשוב מעין כמוהו. חבר הכנסת אופיר כץ, תודה רבה לך שהגעת. תודה לך. תודה. קבינט השרים של אוקראינה החליט לאסור על ביקור ישראלים באומן השנה, כך לפי משרד הפנים האוקראיני. שר הפנים האוקראיני ציין כי מדי שנה מגיעים 30,000 עד 50,000 חסידים ממדינות שונות לאומן על מנת להתפלל ולבקר במקומות הקדושים. קיום האירועים במתכונת כזו לדבריו במהלך המגפה יוצרת סיכונים עצומים להתפשטות הנגיף, לא רק עבור משתתפי האירוע, אלא גם עבור האזרחים המקומיים, כך לדבריו. ואנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לנחמן בן שעיה, יושב ראש מזכירות חסידי ברסלב בישראל. ערב טוב.
איך אתם קיבלתם את ההחלטה הזו של ממשלת אוקראינה? טוב, דבר ראשון, ההחלטה של ממשלת אוקראינה אומרת שיהיו הגבלות באומן, והדבר הזה הוא סביר, והוא דבר שמתכתב עם המגעים שלנו עם האוקראינים. בסופו של דבר ברור לנו שהאומן השנה לא תהיה כמו כל שנה, ולכך אנחנו נערכים. אבל ההודעה הזאת שלא תהיה נסיעה לאומן השנה היא פייק ניוז. מה זה אומר פייק ניוז? זה אומר שיהיה מותר לישראלים להיכנס לאוקראינה, אבל לא להגיע לאומן? איפה זה עומד עכשיו? תראה, מדינת ישראל ביחד עם ממשלת אוקראינה הוציאה הודעה שממליצה לא לנסוע לאומן. וזה בעקבות הלחץ של מדינת ישראל על אוקראינה לא לאפשר נסיעות לאומן. במקום לבוא ולתכנן ביחד, כמו שהאוקראינים עושים, לתכנן מתווה מסודר שיהיה לטובת כל הצדדים, מתעסקים רק בשמועות ובהודעות לתקשורת. והפנייה של ראש ממשלת ישראל, אם זה נכון שראש הממשלה ביקש מהנשיא האוקראיני זלנסקי לא לאפשר נסיעה לאומן לחסידי ברסלב, היא תגרום שחסידי ברסלב לא יבחרו יותר לעולם בבנימין נתניהו, וזה לא חסידי ברסלב שאנחנו רואים כמה אלפים. נוסעים מאות אלפי אנשים לאומן. אבל אני באמת חייבת לשאול אותך, נחמן, אם לכם אין דאגה לאנשים שלכם, לבריאות האנשים שלכם שמגיעים לשם וכידוע מצטופפים בעונה הזו של השנה. לא מצטופפים ולא בטיח, סליחה. אנחנו הכנו מתווה שמדבר שישתו השנה סך הכל 15% ממה שנוסעים כל שנה. מצטופפים זה באילת, איפה שברצועת המלונות באילת נמצאים מאות אלפי ישראלים. מצטופפים זה כל הצפון שמלא בנופשים ומצטופפים. בסופו של דבר הבינו שצריך לעשות מתווים לכל דבר, חוץ מהנסיעה לאומן. אפשר לעשות מתווה לפאפוס שיסעו מאות אלפי ישראלים והשתכשכו עם מאות אלפי אנשים מהעולם, אבל לאומן לא מוכנים לעשות מתווה. למה? כי זה חרדים, כי זה נראה להם מוזר, כי לא בא להם. פקיד יכול להחליט שהוא יעשה מתווה לקרואטיה בלי בידוד, אבל נסיעה לאומן לחזור עם בידוד של שבועיים ובדיקת קורונה לפני אמרה, בדיקת קורונה באוקראינה שאין בה סיכון, זה לא יעשו. נציגים מטעמכם ישבו עם מקבלי ההחלטות במשרד הבריאות, במשרד התיירות, להציג את המתווה הזה שאתה מדבר עליו, את המתווה שיכול לאפשר את התפילות בראש השנה? אנחנו פנינו למל"ל ולמשרד הבריאות כבר לפני 3 חודשים. ישבנו איתם עם מתווה מפורט לפרטי פרטים. בהתחלה אמרו לנו שהם ישבו איתנו, אחרי זה אמרו לנו שאם נחזור לבידוד של שבועיים, אז זה לא נוגע להם. ואחרי זה אמרו לנו, בוא תסכימו על מספר סמלי. אף אחד לא יושב. ביקשנו מהם נוסחה. אמרנו, בוא נקבע נוסחה. בבתי מלון קבעתם נוסחה. 35% תפוסה. במסעדות, 20 אנשים בחוץ, 10 בפנים. תקבעו נוסחה שתעבוד גם פה. תנו לנו מה הנוסחה, אנחנו נתיישר לפיה. תבקשו שאנשים יחזרו לבידוד במלונית. אמרנו, אין בעיה. הם מעדיפים להתעסק עם דמגוגיה בתקשורת וספינים שאין להם, שהם לא נכונים. משרד הבריאות, שהוא משרד האמון על כל הנושא הזה, אומר מצטופפים 30 אלף איש על רחוב החצי. הנתונים הם שיהיה פחות מ-10 אלף איש, כן. על 2 קילומטר אווירי, שזה שטח ענק. אבל למה להתעסק עם נתונים? אפשר סתם לזרוק כותרות. כן, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב. נחמן בן שי, יושב ראש מזכירות חסידי ברסלב בישראל, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה רבה. אנחנו יוצאים אל הפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם המרוץ לבחירות בארצות הברית, וגם עם הטמפרטורה הגבוהה ביותר שנמדדה על פני כדור הארץ השבוע בקליפורניה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו עם המרוץ לנשיאות בארצות הברית, ועידת המפלגה הדמוקרטית שבה מונה ג'ו ביידן רשמית למעומד שלהם לנשיאות יצאה לדרך לנוכח מגפת הקורונה. ועידה שתימשך 4 ימים תהיה ברובה וירטואלית. הנואמים המרכזיים בערב הראשון היו הגברת הראשונה לשעבר מישל אובמה והסנטור ברני סנדרס שהפסיד לביידן בבחירות המקדימות, כשמישל אובמה קרא להצביע לביידן ומתחה ביקורת חריפה על הנשיא המכהן דונלד טראמפ.
מצטרף אלינו גדעון ישראל, מנכ"ל מרכז ירושלים, וושינגטון, ומחבר הספר ערכים שבורים על ההידרדרות של המפלגה הדמוקרטית. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אומרת מישל אובמה, לכו להצביע לביידן, כאילו חייכם תלויים בכך, לא פחות. כן, בדרך כלל ככה מרגישים השמרנים, כי המפלגה הדמוקרטית, הפרוגרסיביים, תמיד דוחפים עוד מדיניות ועוד מדיניות שאי אפשר כאילו להחזיר אחורה. ואילו השמרנים, הרפובליקנים, בדרך כלל רק עוצרים את הדהירה קדימה של הפרוגרסיביים, אז זה מעניין ככה שהיא ביקרה כזאת בחריפות. כן, כשאני מניחה שהדמוקרטים תולים תקוות אולי בשנה הלא פשוטה שהייתה לנשיא דונלד טראמפ, להפגנות סביב הרצח של ג'ורג' פלויד, וגם לטיפול הלקוי של הנשיא טראמפ בקורונה. הם מקווים שאולי זה יביא בוחרים להצביע לביידן. בוודאי, ומעניין לראות שגם עם כל החדשות הרעות, עדיין הקרב די צמוד, פער של 4-7%. דווקא למרות שהדמוקרטים מבקרים את טראמפ בצורה חריפה, אם חוזרים אחורה לינואר, לא היה מישהו שחשב אחרת מטראמפ. כלומר, כולם די זלזלו בקורונה. אמנם טראמפ עשה כן כמה צעדים חשובים, אבל באיכשהו דיבר על המגפה, הוא קצת הפגין זלזול. הוא קצת הפגין זלזול, הוא אמר להם רק בשלב מאוד מאוד מאוחר, הוא אמר לכו עם מסכות, היחס שלו היה מאוד מזלזל מתחילת הדרך, ראינו את ההתפרצות המטאורית של הקורונה בארצות הברית, והדבר הזה יהיה באוחריו בסופו של דבר. אבל את צריכה לזכור שגם אנטוני פאוצ'י, שהוא הפך להיות האפיפיור של הדמוקרטים, הוא גם לא אמר שצריך לשים מסכות עד יותר מאוחר, הוא אפילו בתחילת מרץ, הוא אמר, שאלו אותו, אפשר ללכת לשייט? הוא אמר שכן. אז גם הוא, אפשר להגיד, התפקח. ודווקא טראמפ די הסתמך על הרופאים ועל המדענים. אז בזה הוא יכול לישון. להיות רגוע מבחינתך. מה באמת היחס במצע של המפלגה הדמוקרטית כרגע לישראל? כי אנחנו ראינו את המינוי של אותה סגנית, המעומדת לסגנית נשיא מצידו של ביידן, שנחשבת לאישה פרו-ישראלית. מה היחס של ישראל, שלהם לישראל במצע? המצע של המפלגה הדמוקרטית הכי טוב לפלסטינים מאי פעם. ומכמה סיבות. קודם כל, מבחינת ההסכם שלום ושתי מדינות, זאת הפעם ראשונה שהדמוקרטים אומרים שיש לפלסטינאים זכות למדינה. כלומר, בעבר הם אמרו שכתוצאה ממסע ומתן או לצרכים הביטחונים של ישראל, יש שתי מדינות. אבל כאן הם אומרים, יש זכות לפלסטינים למדינה כמו שיש לישראל. עכשיו, דבר שני, זאת הפעם ראשונה שאין אזכור של קשר אסטרטגי בין ישראל לארצות הברית. צריך לזכור, עד 2012, תמיד במפלגה, במהלך בערך 30 שנה, תמיד הזכירו שיש יחסים מיוחדים, כן. שישראל בעלת ברית. מאז 2012 אין את ההזכור הזה, ולפחות ב-2016 היה משהו על קשר אסטרטגי, עכשיו כבר אין. כשאנחנו באיזשהו מקום אמרנו, לפחות זה ביידן ולא ברני סנדרס, ועכשיו אתה אומר שמדובר במצע מאוד פרו-פלסטיני. כן, זה המצע הכי גרוע לישראל מאי פעם, אבל גם זה לא משנה כל כך ביידן או קמלה הריס, כי האנשים שיהיו בבית הלבן, היועצים, מי שיהיה בפנטגון, כל ה-4,000 אנשים שיאיישו תפקידים ברשות המבצעת, הם לא אנשים פרו-ישראלים, זה לא ביל קלינטון, זה לא הדמוקרטים של, כן. של פעם. אז בוא באמת נחזור לדברים שאומרת הגברת הראשונה לשעבר, מישל אובמה, המתקפה שלה על הנשיא דונלד טראמפ. הנה. Donald Trump is the wrong president for our country. He has had more than enough time to prove that he can do the job, but he is clearly in over his head. He cannot meet this moment. He simply cannot be who we need him to be for us. You know I hate politics, but you also know that I care about this nation. You know how much I care about all of our children. So if you take one thing from my words tonight, it is this. If you think things cannot possibly get worse, trust me, they can. And they will if we don't make a change in this election.
כן, אין סיכוי, אין ספק שהיא קיבלה את כישורי הנאום שלה מבעלה, מברק אובמה, אבל הדברים, אתה חושב שגם מישל אובמה תתמודד ביום מן הימים לנשיאות? כי יש גם קולות כאלה. לא נראה ככה, אבל אל תשכחי שטראמפ ביטל הרבה מהמהלכים שאובמה עשה, וגם יש את החקירה של ג'ון דורם עכשיו, שאם טראמפ ינצח, אז החקירה הזאת תתקדם הלאה, וזה יכול לשים הרבה אנשים שהיו בבית הלבן במצב לא נוח מאוד. כן, אם תרצה אולי משפט לסיום על הספר החדש שלך, Broken Values, שעוסק במפלגה הדמוקרטית? כן, שבעצם לפני 25 שנה, תחת ביל קלינטון, המפלגה הדמוקרטית הייתה אחרת לחלוטין, והיום היא מפלגה שמאל רדיקלית, ובכלל כל הערכים שהיו פעם השתנו. מדהים, אז שיהיה בהצלחה עם הספר החדש, גדעון ישראל. תודה רבה לך, תודה. לפני סיום, אם כבר היינו בארצות הברית, נדווח לכם על עמק המוות בקליפורניה, האזור הנמוך, היבש והחם ביותר בארצות הברית, שבו נמדדו השבוע, בתחילת השבוע, 54 מעלות צלזיוס. אם הנתון הזה יאושר, רבים יחשיבו זאת לטמפרטורה הגבוהה ביותר שנמדדה אי פעם על כדור הארץ. כאן בארץ ראינו טמפרטורה כזו בעמק בית שאן בשנת 1942. עכשיו אנחנו לתחזית מזג האוויר להמשך השבוע. הערב והלילה יהיה מעונן חלקית, גם מחר יהיה מעונן חלקית עד בהיר ללא שינוי ניכר במידות החום. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, ובעשר האולפן הפתוח עם בועז גולן. המשך צפייה נעימה ולהתראות.